ישראליות, שרמוטות ישראליות, כל המשטרות. כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים, כל המנהיג על הזין, כל המשטרות. כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים, כל המנהיג על הזין, שרמוטות ישראליות. סתם משחק ילדים. מי שמקבוץ ועושה את המסיבה, הנמוך על המייק ונותן לכם עוד סיבה להרים עוד אצבע משולשת עם הרבה מאוד חיבה לכל המנהיג והמשטרה. והנה עוד חקירה עם שאלות בלי תשובה, הוא שואל מי היה שותף, אני עונה לו אין תגובה. לך יא בן זונה. הבן זונה עושה לי ראיון עבודה, ואני עושה לכל התחנה שם הרקדה, מוציא לי יזיקים ושם אותי בתא. 3 ימים אני בבית ומזיין את אשתך. הנה אני פורץ, את הקססה מקצץ ואני לא מתקפץ, לשופטת גם קורץ. נמאס לשחוט שוטרות הזין כבר נפוח, מה עדיף לזרוק לבית שלהם תפוח. אם יעצרו אותי אין לי פה ביטוח, עלי יקר תעזור לי אני טיפה נדוח. זכי הנמוך תעביר את המייק לגבוה, נכנס לחקירה אז בביר אני יוריד את הכובע. אני מריח שוטרים כמו שבולטרייר מריח בשר, אם יעצרו אותי היום אני אברח להם. מחר שוב עולה שמי כוכב התחנה, אני עוד התנקם בזה שהגיש את התלונה. אומר לחוקר זאת הייתה אי הבנה, ובתוך הלב אני צועק יא בן זונה. מעלים אותי למשפט השופטת קרוואן, מעל החיוך הנה עוד נהרי, אני יא בת זונה מצטער זה יצא לי, גם התובעת בפינת אישון ירדה לי. הקצינת מבחן מושקטת מזדיינת, שמה אני זין על כל הבולשת. השופטת מתעקשת מה את חירשת? נו יא בת זונה לא מודה עכשיו את פורשת. כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים, כל המנהיג על הזין, כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים. הנה אני מגיע לצלמון מנהריה, אין לי שום מניע, מפרפר את המשטרה בלי להזיע. וואנה נו איזה מלשין, החוקר כבר לא מאמין, אני מעיף לו את הניירת, מראה המים יד ימין. כבר נמאס לי חקירות, כבר נמאס לי ניידות, אני ילד טוב ירושלים ומפסיק עם השטויות. אחי, תעביר לי איזה שחטה. שרמוטות ישראליות, שרמוטות ישראליות, כל המשטרות. כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים, כל המנהיג על הזין, כל המשטרות. כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים, כל המנהיג על הזין, שרמוטות ישראליות. סתם משחק ילדים. מי שמקבוץ ועושה את המסיבה, הנמוך על המייק ונותן לכם עוד סיבה להרים עוד אצבע משולשת עם הרבה מאוד חיבה לכל המנהיג והמשטרה. והנה עוד חקירה עם שאלות בלי תשובה, הוא שואל מי היה שותף, אני עונה לו אין תגובה. לך יא בן זונה. הבן זונה עושה לי ראיון עבודה, ואני עושה לכל התחנה שם הרקדה, מוציא לי יזיקים ושם אותי בתא. 3 ימים אני בבית ומזיין את אשתך. הנה אני פורץ, את הקססה מקצץ ואני לא מתקפץ, לשופטת גם קורץ. נמאס לשחוט שוטרות הזין כבר נפוח, מה עדיף לזרוק לבית שלהם תפוח. אם יעצרו אותי אין לי פה ביטוח, עלי יקר תעזור לי אני טיפה נדוח. זכי הנמוך תעביר את המייק לגבוה, נכנס לחקירה אז בביר אני יוריד את הכובע. אני מריח שוטרים כמו שבולטרייר מריח בשר, אם יעצרו אותי היום אני אברח להם.
מחר שוב עולה שמי כוכב התחנה, אני עוד אתנקם בזה שהגיש את התלונה. אומר לחוקר זאת הייתה אי הבנה, ובתוך הלב אני צועק יא בן זונה. מעלים אותי למשפט השופטת קרוואן, מעלה חיוך הנה עוד נהרי, אני יא בת זונה מצטער זה יצא לי, גם הטובעת בפינת עישון ירדה לי. הקצינת מבחן מושקטת מסתיינת, שמה אני זין על כל הבולשת, השופטת מתעקשת מה את חירשת? נו יא בת זונה לא מודה עכשיו את פורשת? כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים, כל המנהיג על הזין, כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים. הנה אני מגיע לצלמון מנהריה, אין לי שום מניע, מפרפר את המשטרה בלי להזיע. וואנה לא איזה מלשין, החוקר כבר לא מאמין, אני מעיף לו את הניירת, מראה המים יד ימין. כבר נמאס לי חקירות, כבר נמאס לי ניידות, אני ילד טוב ירושלים ומפסיק עם השטויות. אחי, תעביר לי איזה שחטה. שרמוטות ישראליות, שרמוטות ישראליות, כל המשטרות. כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים, כל המנהיג על הזין, כל המשטרות. כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים, כל המנהיג על הזין, שרמוטות ישראליות. סתם משחק ילדים. מי שמקפיץ ועושה את המסיבה, הנמוך על המייק ונותן לכם עוד סיבה להרים עוד אצבע משולשת עם הרבה מאוד חיבה לכל המנהיג והמשטרה. והנה עוד חקירה עם שאלות בלי תשובה, הוא שואל ואני עונה לו אין תגובה. לך יא בן זונה. הבן זונה עושה לי ראיון עבודה, ואני עושה לכל התחנה שם הרקדה, מוציא לי יזיקים ושם אותי בתא. 3 ימים אני בבית ומזיין את אשתך. הנה אני פורץ, את הקסס המקצץ ואני לא מתפוצץ, לשופטת גם קורץ. נמאס לשחרר שוטרות הזין כבר נפוח, מה עדיף לזרוק לבית שלהם תפוח. אם יעצרו אותי אין לי פה פיתוח, עלי יקר תעזור לי אני טיפה מתוח. זכי הנמוך תעביר את המייק לגבוה, נכנס לחקירה בביר אני יוריד את הכובע. אני מריח שוטרים כמו שבולטרייר מריח בשר, אם יעצרו אותי היום אני אברח להם. מחר שוב עולה שמי כוכב התחנה, אני עוד אתנקם בזה שהגיש את התלונה. אומר לחוקר זאת הייתה אי הבנה, ובתוך הלב אני צועק יא בן זונה. מעלים אותי למשפט השופטת קרוואן, מעלה חיוך הנה עוד נהרי, אני יא בת זונה מצטער זה יצא לי, גם הטובעת בפינת עישון ירדה לי. הקצינת מבחן מושקטת מסתיינת, שמה אני זין על כל הבולשת, השופטת מתעקשת מה את חירשת? נו יא בת זונה לא מודה עכשיו את פורשת? כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים, כל המנהיג על הזין, כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים. הנה אני מגיע לצלמון מנהריה, אין לי שום מניע, מפרפר את המשטרה בלי להזיע. וואנה לא איזה מלשין, החוקר כבר לא מאמין, אני מעיף לו את הניירת, מראה המים יד ימין. כבר נמאס לי חקירות, כבר נמאס לי ניידות, אני ילד טוב ירושלים ומפסיק עם השטויות. אחי, תעביר לי איזה שחטה. שרמוטות ישראליות, כל המשטרות. כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים, כל המנהיג על הזין, כל המשטרות. כל המנהיג על
הזין, כל החוקרים מלקלקים, כל המנהיג על הזין. שרמוטות ישראליות, שנערי סתם משחק ילדים. שמקפיץ ועושה את המסיבה, הנמוך על המייק ונותן לכם עוד סיבה להרים עוד אצבע משולשת עם הרבה מאוד חיבה לכל המנהיג והמשטרה. והנה עוד חקירה עם שאלות בלי תשובה, הוא שואל ואני עונה לו אין תגובה. לך יא בן זונה. הבן זונה עושה לי ראיון עבודה ואני עושה לכל התחנה שם הרקדה, מוציא לי יזיקים ושם אותי בתא. 3 ימים אני בבית ומזיין את אשתך. הנה אני פורץ, את הקססה מקצץ ואני לא מתלוצץ, לשופטת גם פורץ. נמאס לשחט שוטרות הזין כבר נפוח, מה עדיף לזרוק לבית שלהם תפוח. אם יעצרו אותי אין לי פה ביטוח, עלי יקר תעזור לי אני טיפה מתוח. זכי הנמוך תעביר את המייק לגבוה, נכנס לחקירה בביר אני יוריד את הכובע. אני מריח שוטרים כמו שבוטרייר מריח בשר, אם יעצרו אותי היום אני אברח להם. מחר שוב עולה שמי כוכב התחנה, אני עוד אתנקם בזה שהגיש את התלונה. אומר לחוקר זאת הייתה אי הבנה, ובתוך הלב אני צועק יא בן זונה. מעלים אותי למשפט השופטת קרוואן, מעל החיוך הנה עוד נהרי, אני יא בת זונה מצטער זה יצא לי, כמה טובעת בפינת אישון ירדה לי. הקצינת מבחן מושקטת מזדיינת, שמה אני זין על כל הבולשת. השופטת מתעקשת מה את חירשת? נו יא בת זונה לא מודה עכשיו את פורשת. כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים, כל המנהיג על הזין, כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים. הנה אני מגיע לצלמון מנהריה, אין לי שום מניע, מפרפר את המשטרה בלי להזיע. וואנה נו איזה מלשין, החוקר כבר לא מאמין, אני מעיף לו את הניירת, מראה המים יד ימין. כבר נמאס לי חקירות, כבר נמאס לי ניידות, אני ילד טוב ירושלים ומפסיק עם השטויות. אחי, תעביר לי איזה שחטה. המשטרה זונה, שרמוטות ישראליות, שרמוטות ישראליות, כל המשטרות. כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים, כל המנהיג על הזין, כל המשטרות. כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים, כל המנהיג על הזין. שרמוטות ישראליות, שנערי סתם משחק ילדים. שמקפיץ ועושה את המסיבה, הנמוך על המייק ונותן לכם עוד סיבה להרים עוד אצבע משולשת עם הרבה מאוד חיבה לכל המנהיג והמשטרה. והנה עוד חקירה עם שאלות בלי תשובה, הוא שואל ואני עונה לו אין תגובה. לך יא בן זונה. הבן זונה עושה לי ראיון עבודה ואני עושה לכל התחנה שם הרקדה, מוציא לי יזיקים ושם אותי בתא. 3 ימים אני בבית ומזיין את אשתך. הנה אני פורץ, את הקססה מקצץ ואני לא מתלוצץ, לשופטת גם פורץ. נמאס לשחט שוטרות הזין כבר נפוח, מה עדיף לזרוק לבית שלהם תפוח. אם יעצרו אותי אין לי פה ביטוח, עלי יקר תעזור לי אני טיפה מתוח. זכי הנמוך תעביר את המייק לגבוה, נכנס לחקירה בביר אני יוריד את הכובע. אני מריח שוטרים כמו שבוטרייר מריח בשר, אם יעצרו אותי היום אני אברח להם. מחר שוב עולה שמי כוכב התחנה, אני עוד אתנקם בזה שהגיש את התלונה. אומר לחוקר זאת הייתה אי הבנה, ובתוך הלב אני צועק יא בן זונה. מעלים אותי למשפט
למשפט השופטת קרוואן. מעלה חיוך, הנה עוד נהרי, אני יא בת זונה, מצטער זה יצא לי, גם הטובעת בפינת עישון ירדה לי. הקצינת מבחן מושחתת מזדיינת, שמה אני זין על כל הבולשת. השופטת מתעקשת, מה את חירשת? נו יא בת זונה, לא מודה, עכשיו את פורשת? כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלגלגים, כל המנהיג על הזין, כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלגלגים. הנה אני מגיע לצלמון מנהריה, אין לי שום מניע, מפרפר את המשטרה בלי להזיע. וואנה נו איזה מלשין, החוקר כבר לא מאמין, אני מעיף לו את הניירת, מראה המים יד ימין. כבר נמאס לי חקירות, כבר נמאס לי ניידות, אני ילד טוב ירושלים ומפסיק עם השטויות. אחי, תעביר לי את זה שחטה. שרמוטות ישראליות, שרמוטות ישראליות, כל המשטרות. כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלגלגים, כל המנהיג על הזין, כל המשטרות. כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלגלגים, כל המנהיג על הזין. שרמוטות ישראליות, שנאמר סתם משחק ילדים. מי שמקפיץ ועושה את המסיבה, הנמוך על המייק ונותן לכם עוד סיבה להרים עוד אצבע משולשת עם הרבה מאוד חיבה לכל המנהיג והמשטרה. והנה עוד חקירה עם שאלות בלי תשובה, הוא שואל ואני עונה לו אין תגובה. לך יא בן זונה. הבן זונה עושה לי ראיון עבודה, ואני עושה לכל התחנה שם הרקדה, מוציא לי יזיקים ושם אותי בתא. 3 ימים אני בבית ומזיין את אשתך. הנה אני פורץ, את הקססה מקצץ ואני לא מתלוצץ, לשופטת גם קורץ. נמאס לשחרר שוטרות, הזין כבר נפוח, מה עדיף לזרוק לבית שלהם תפוח. אם יעצרו אותי אין לי פה פיתוח, עלי יקר תעזור לי אני טיפה נתוח. זכי הנמוך תעביר את המייק לגבוה, נכנס לחקירה בביר אני יוריד את הכובע. אני מריח שוטרים כמו שבולטרייר מריח בשר, אם יעצרו אותי היום אני אברח להם. מחר שוב עולה שמי כוכב התחנה, אני עוד אתנקם בזה שהגיש את התלונה. אומר לחוקר זאת הייתה אי הבנה, ובתוך הלב אני צועק יא בן זונה. מעלים אותי למשפט השופטת קרוואן. מעלה חיוך, הנה עוד נהרי, אני יא בת זונה, מצטער זה יצא לי, גם הטובעת בפינת עישון ירדה לי. הקצינת מבחן מושחתת מזדיינת, שמה אני זין על כל הבולשת. השופטת מתעקשת, מה את חירשת? נו יא בת זונה, לא מודה, עכשיו את פורשת? כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלגלגים, כל המנהיג על הזין, כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלגלגים. הנה אני מגיע לצלמון מנהריה, אין לי שום מניע, מפרפר את המשטרה בלי להזיע. וואנה נו איזה מלשין, החוקר כבר לא מאמין, אני מעיף לו את הניירת, מראה המים יד ימין. כבר נמאס לי חקירות, כבר נמאס לי ניידות, אני ילד טוב ירושלים ומפסיק עם השטויות. אחי, תעביר לי את זה שחטה. שרמוטות ישראליות, שרמוטות ישראליות, כל המשטרות. כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלגלגים, כל המנהיג על הזין, כל המשטרות. כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלגלגים, כל המנהיג על הזין. שרמוטות ישראליות, שנאמר סתם משחק ילדים.
ועושה את המסיבה, הנמוך על המייק ונותן לכם עוד סיבה להרים עוד אצבע משולשת עם הרבה מאוד חיבה לכל המנהיג והמשטרה. והנה עוד חקירה עם שאלות בלי תשובה, הוא שואל ואני עונה לו אין תגובה. לך יא בן זונה. הבן זונה עושה לי ראיון עבודה ואני עושה לכל התחנה שם הרקדה, מוציא לי יזיקים ושם אותי בתא, 3 ימים אני בבית ומזיין את אשתך. הנה אני פורץ, את הקססה מקצץ ואני לא מתלוצץ, לשופטת גם פורץ, נמאס לשחט שוטרות הזין כבר נפוח, מה עדיף לזרוק לבית שלהם תפוח. אם יעצרו אותי אין לי פה פיתוח, עלי יקר תעזור לי אני טיפה מתוח, זכי הנמוך תעביר את המייק לגבוה, נכנס לחקירה בביר אני יוריד את הכובע, אני מריח שוטרים כמו שבוטרייר מריח בשר, אם יעצרו אותי היום אני אברח להם. מחר שוב עולה שמי כוכב התחנה, אני עוד אתנקם בזה שהגיש את התלונה, אומר לחוקר זאת הייתה אי הבנה, ובתוך הלב אני צועק יא בן זונה. מעלים אותי למשפט השופטת קרוואני, מעל החיוך הנה עוד נהרי, אני יא בת זונה מצטער זה יצא לי, גם התובעת בפינת אישון ירדה לי, הקצינת מבחן מושקטת מזדיינת, שמה אני זין על כל הבולשת, השופטת מתעקשת מה את חירשת? נו יא בת זונה לא מודה עכשיו את פורשת? כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים, כל המנהיג על הזין, כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים. הנה אני מגיע לצלמון מנהריה, אין לי שום מניע, מפרפר את המשטרה בלי להזיע. וואנה נו איזה מלשין, החוקר כבר לא מאמין, אני מעיף לו את הנייד, מראה המים יד ימין, כבר נמאס לי חקירות, כבר נמאס לי ניידות, אני ילד טוב ירושלים ומפסיק עם השטויות. אחי, תעביר לי את זה שחטה. שרמוטות ישראליות, כל המשטרות, כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים, כל המנהיג על הזין, כל המשטרות, כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים, כל המנהיג על הזין, שרמוטות ישראליות, סתם משחק ילדים. מי שמקפיץ ועושה את המסיבה, הנמוך על המייק ונותן לכם עוד סיבה להרים עוד אצבע משולשת עם הרבה מאוד חיבה לכל המנהיג והמשטרה. והנה עוד חקירה עם שאלות בלי תשובה, הוא שואל ואני עונה לו אין תגובה. לך יא בן זונה. הבן זונה עושה לי ראיון עבודה ואני עושה לכל התחנה שם הרקדה, מוציא לי יזיקים ושם אותי בתא, 3 ימים אני בבית ומזיין את אשתך. הנה אני פורץ, את הקססה מקצץ ואני לא מתלוצץ, לשופטת גם פורץ, נמאס לשחט שוטרות הזין כבר נפוח, מה עדיף לזרוק לבית שלהם תפוח. אם יעצרו אותי אין לי פה פיתוח, עלי יקר תעזור לי אני טיפה מתוח, זכי הנמוך תעביר את המייק לגבוה, נכנס לחקירה בביר אני יוריד את הכובע, אני מריח שוטרים כמו שבוטרייר מריח בשר, אם יעצרו אותי היום אני אברח להם. מחר שוב עולה שמי כוכב התחנה, אני עוד אתנקם בזה שהגיש את התלונה, אומר לחוקר זאת הייתה אי הבנה, ובתוך הלב אני צועק יא בן זונה. מעלים אותי למשפט השופטת קרוואני, מעל החיוך הנה עוד נהרי, אני יא בת זונה מצטער זה יצא לי, גם התובעת בפינת אישון ירדה לי, הקצינת מבחן מושקטת מזדיינת, שמה אני זין על כל הבולשת, השופטת מתעקשת מה את חירשת? נו יא בת זונה לא מודה עכשיו את פורשת? כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים, כל המנהיג על הזין, כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים.
מגיע לצלמון מנהריה, אין לי שום מניע, מפרפר את המשטרה בלי להזיע. וואנה נו איזה מלשין, החוקר כבר לא מאמין, אני מעיף לו את הניירת, מראה המים יד ימין. כבר נמאס לי חקירות, כבר נמאס לי ניידות, אני ילד טוב ירושלים ומפסיק עם השטויות. אחי, תעביר לי איזה שחטה. המשטרה זונה, שרמוטות ישראליות, שרמוטות ישראליות, כל המשטרות. כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים. כל המנהיג על הזין, כל המשטרות. כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים. כל המנהיג על הזין, שרמוטות ישראליות. סתם משחק ילדים. מי שמקפיץ ועושה את המסיבה, הנמוך על המייק ונותן לכם עוד סיבה להרים עוד אצבע משולשת עם הרבה מאוד חיבה לכל המנהיג והמשטרה. והנה עוד חקירה עם שאלות בלי תשובה, הוא שואל ואני עונה לו אין תגובה. לך יא בן זונה. הבן זונה עושה לי ראיון עבודה, ואני עושה לכל התחנה שם הרקדה. מוציא לי יזיקים ושם אותי בתא, 3 ימים אני בבית ומזיין את אשתך. הנה אני פורץ, את הקססה מקצץ, ואני לא מתלוצץ, לשופטת גם פורץ. נמאס לשחוט שוטרות הזין כבר נפוח, מה עדיף לזרוק לבית שלהם תפוח. אם יעצרו אותי אין לי פה פיתוח, עלי יקר תעזור לי אני טיפה מתוח. זכי הנמוך תעביר את המייק לגבוה, נכנס לחקירה בביר אני יוריד את הכובע. אני מריח שוטרים כמו שבולטרייר מריח בשר, אם יעצרו אותי היום אני אברח להם. מחר שוב עולה שמי כוכב התחנה, אני עוד אתנקם בזה שהגיש את התלונה. אומר לחוקר זאת הייתה אי הבנה, ובתוך הלב אני צועק יא בן זונה. מעלים אותי למשפט השופטת קרוואני, מעל החיוך הנה עוד נהרי. אני יא בת זונה מצטער זה יצא לי, גם התובעת בפינת אישון ירדה לי. הקצינת מבחן מושחתת מזדיינת, שמה אני זין על כל הבולשת. השופטת מתעקשת מה את חירשת? נו יא בת זונה לא מודה עכשיו את פורשת? כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים. כל המנהיג על הזין, כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים. הנה אני מגיע לצלמון מנהריה, אין לי שום מניע, מפרפר את המשטרה בלי להזיע. וואנה נו איזה מלשין, החוקר כבר לא מאמין, אני מעיף לו את הניירת, מראה המים יד ימין. כבר נמאס לי חקירות, כבר נמאס לי ניידות, אני ילד טוב ירושלים ומפסיק עם השטויות. אחי, תעביר לי איזה שחטה. כל המשטרה זונה, שרמוטות ישראליות, שרמוטות ישראליות, כל המשטרות. כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים. כל המנהיג על הזין, כל המשטרות. כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלקלקים. כל המנהיג על הזין, שרמוטות ישראליות. סתם משחק ילדים. מי שמקפיץ ועושה את המסיבה, הנמוך על המייק ונותן לכם עוד סיבה להרים עוד אצבע משולשת עם הרבה מאוד חיבה לכל המנהיג והמשטרה. והנה עוד חקירה עם שאלות בלי תשובה, הוא שואל ואני עונה לו אין תגובה. לך יא בן זונה. הבן זונה עושה לי ראיון עבודה, ואני עושה לכל התחנה שם הרקדה. מוציא לי יזיקים ושם אותי בתא, 3 ימים אני בבית ומזיין את אשתך.
אני פורץ, את הקססה מקצץ ואני לא מתלוצץ, לשופטת גם קורץ. נמאס לשחט שוטרות הזין כבר נפוח, מעדיף לזרוק לבית שלהם תפוח. אם יעצרו אותי אין לי פה פיתוח, עלי יקר תעזור לי אני טיפה מתוח. זכי הנמוך תעביר את המייק לגבוה, נכנס לחקירה אז בביר אני יוריד את הכובע. אני מריח שוטרים כמו שבולטרייר מריח בשר, אם יעצרו אותי היום אני אברח להם. מחר שוב עולה שמי כוכב התחנה, אני עוד אתנקם בזה שהגיש את התלונה. אומר לחוקר זאת הייתה אי הבנה, ובתוך הלב אני צועק יא בן זונה. מעלים אותי למשפט השופטת קרוואני, מעלה חיוך הנה עוד נהרי, אני יא בת זונה מצטער זה יצא לי, גם התובעת בפינת עישון ירדה לי. הקצינת מבחן מושקטת מזדיינת, שמה אני זין על כל הבולשת. השופטת מתעקשת מה את חירשת? נו יא בת זונה לא מודה עכשיו את פורשת? כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלגלגים, כל המנהיג על הזין, כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלגלגים. הנה אני מגיע לצלמון מנהריה, אין לי שום מניע, מפרפר את המשטרה בלי להזיע. וואנה נו איזה מלשין, החוקר כבר לא מאמין, אני מעיף לו את הניירת, מראה המים יד ימין. כבר נמאס לי חקירות, כבר נמאס לי ניידות, אני ילד טוב ירושלים ומפסיק עם השטויות. אחי, תעביר לי איזה שחטה. המשטרה זונה, שרמוטות ישראליות, שרמוטות ישראליות, כל המשטרות. כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלגלגים, כל המנהיג על הזין, כל המשטרות. כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלגלגים, כל המנהיג על הזין, שרמוטות ישראליות. שניהם זה סתם משחק ילדים. מי שמקפיץ ועושה את המסיבה, הנמוך על המייק ונותן לכם עוד סיבה להרים עוד אצבע משולשת עם הרבה מאוד חיבה לכל המנהיג והמשטרה. והנה עוד חקירה עם שאלות בלי תשובה, הוא שואל ואני עונה לו אין תגובה. לך יא בן זונה. הבן זונה עושה לי ראיון עבודה, ואני עושה לכל התחנה שם הרקדה, מוציא לי יזיקים ושם אותי בתא. 3 ימים אני בבית ומזיין את אשתך. הנה אני פורץ, את הקססה מקצץ ואני לא מתלוצץ, לשופטת גם קורץ. נמאס לשחט שוטרות הזין כבר נפוח, מעדיף לזרוק לבית שלהם תפוח. אם יעצרו אותי אין לי פה פיתוח, עלי יקר תעזור לי אני טיפה מתוח. זכי הנמוך תעביר את המייק לגבוה, נכנס לחקירה אז בביר אני יוריד את הכובע. אני מריח שוטרים כמו שבולטרייר מריח בשר, אם יעצרו אותי היום אני אברח להם. מחר שוב עולה שמי כוכב התחנה, אני עוד אתנקם בזה שהגיש את התלונה. אומר לחוקר זאת הייתה אי הבנה, ובתוך הלב אני צועק יא בן זונה. מעלים אותי למשפט השופטת קרוואני, מעלה חיוך הנה עוד נהרי, אני יא בת זונה מצטער זה יצא לי, גם התובעת בפינת עישון ירדה לי. הקצינת מבחן מושקטת מזדיינת, שמה אני זין על כל הבולשת. השופטת מתעקשת מה את חירשת? נו יא בת זונה לא מודה עכשיו את פורשת? כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלגלגים, כל המנהיג על הזין, כל המנהיג על הזין, כל החוקרים מלגלגים. הנה אני מגיע לצלמון מנהריה, אין לי שום מניע, מפרפר את המשטרה בלי להזיע. וואנה נו איזה מלשין, החוקר כבר לא מאמין, אני מעיף לו את הניירת, מראה המים יד ימין. כבר נמאס לי חקירות, כבר נמאס לי ניידות, אני ילד טוב ירושלים ומפסיק עם השטויות. אחי, תעביר לי איזה שחטה.
זונה, שרמוטות ישראליות, שרמוטות ישראליות, כל המשטרות. כל המנהיג על הזין